האבנים האלה הם למעשה העדות הקדומה ביותר למלחמה ולקונפליקטים מזוינים בדרום הלבנט. מדובר בשני מכלולים גדולים של אבני קלע משתי חפירות גדולות שנעשו בעין ציפורי ועין אסור מטעם רשות העתיקות. הן מתוארכות לתקופה של לפני 7,000 שנה בערך. זאת היא תקופה שנקראת חלקוליתית הקדומה או הנאוליתית הקרמית המאוחרת. כמויות מופיעות בעיקר באתרים הגדולים. בעין אסור יש אזור של ריכוז מאוד גדול של אבני קלע. עצם העובדה שאנחנו מוצאים את הריכוזים האלה מחזק את הטענה שמדובר בכלי נשק בתחמושת. היצור הסיסטמטי שלהם מרמז שמדובר בהכנות לקראת מלחמה, מה שהביא אותנו להצעה שהיו היווצרות של מוקדי כוח באתרים האלה כבר מהתקופה הזאת, לפני 7,000 שנה בערך.